שלום רב. הנה הגענו לראש חודש כסלו, וכתוב לנו בנבואות ובחזון שבשנה הרביעית למלך דרוויש, ביום ד' בכסלו, יחל אדוני אלוהינו במעשיו ויחדש את ההתקפה שהוא התחיל בסוף יום הדין, בחיתום הדין. איזה חתימה קשה קיבלנו. הוא הזהיר אותנו, הוא מזהיר אותנו, הוא מטריע בפנינו. זה לא הולך שבא בורא עולם ונותן לנו מכות סתם. הוא קודם בא ואומר התבוננו בבינה, אחרי שהוא מסביר עוד פעם ומבקשים יפה ומתחננים אלינו, ואנחנו לא לומדים ולא מאזינים לתורתו. מאזינים לכל היתר, לכל החיצוני. אני פה מסתכל מולי על היוטיוב. כל כך הרבה אנשים מקסימים, רבנים, קדושים, צדיקים, נאמנים לבורא עולם. כמה מבזים אותם והם לא נכנעים. אלה שבט יהודה הקדוש, חרדים. אבל הם בעצמם, אבותיהם מתאים אותם בכזביהם. זו עדות בורא עולם, בנביאים. שזה עבדיו, והם פה יושבים וכל אחד מביא ממקום אחר שהוא מוצא. זה מביא בשם אומרו, זה מביא בשם דברו, זה מעתיק מההוא, ההוא לוקח מהשני, זה מביא מהגמרא, זה מביא מכמה ציטוטים של חכמים שדיברו, כל מי שהזכיר איזה משהו שקשור למשיח. היום יש תוכנות, היום מקישים בגוגל, בחיפוש בתנ"ך, או חיפוש בגמרא, או חיפוש בקבלה. לא בעיה, מעלים מה שרוצים ויאללה, תרביץ, תן שיעור. אבל המקור זה נמצא בתורה, בתורת משה. כולם מתעסקים ומעתיקים ורוצים ללמד אותנו מה כתוב בתורת משה, ואף אחד לא לומד תורת משה. למדו, יש כאלה למדו קצת, כן. לא שלא יודעים, אתה עומד, מדבר עם רבנים, הם מאזינים לך ופותחים את העיניים. וואו, חידושים, עניינים, תעתום, וזהו, והם לא יודעים מה לעשות עם זה אנשים. זה משהו שאתה, היום אם עכשיו אנחנו הולכים ומדברים עם גדולים בתורה, ואנשים חשובים, רבנים, לא רק הרב שלנו פה בבית הכנסת, רבנים ממש, הם יאזינו, הם יקשיבו, כל דבר שקשור לנבואה וחזון, בשבילהם זה צמא, הם צמאים לזה. כמו שאנחנו צמאים לשמוע כל הזמן דבר תורה, ככה הם צמאים לשמוע נבואה וחזון. ואף אחד מהם לא ישים לב לשום דבר ולא יהיה כלום. כתוב הכל בנבואות ובחזון. תמצאו אחד עושה צדקה וחסד, שולטו בירושלים וחוצות יהודה. הוא מסביר לנו על כל רואי הצאן ומורי הדרך וכל אלה שמנהיגים אותנו פה. הם רועדים, מה רציתם שהם יפתחו ויגידו זה עכשיו קורה? מה שכתוב, שכולנו פשענו וחטאנו ועבינו ונטשנו ועבדנו עליכם ותחנו תפל, ואנחנו בכלל מתפללים למשהו אחר. אנחנו כולם נאמנים, כן, אבל אנחנו לא עושים את העבודה כמו שצריך, כי אנחנו לא מקפידים להאזין לבורא עולם. כולנו מאזינים לדברים אחרים. ככה בורא עולם מעיד לנו בתורה שלו, בנבואה שלו, בהכל. אני יכול להביא 400 ציטוטים שקשורים לנושא הזה. אבל הכל הם אומרים, יש כאלה אמרנו, שאומרים לפני 2000 שנה, חלק אומרים שזה היה. אבל כתוב במפורש, חד משמעית, זה לא משהו שאי אפשר להתכחש לו. גם לפי ההסבר שמנביאים אחרונים, מישעיהו, עד דברי הימים ב' עד הסוף, אין שום אזכור לקטע שבנו שם בית מקדש. מסבירים לנו איך לבנות את בית המקדש באחרית הימים. ויהי באחרית הימים, מסבירים לנו איך לבנות את בית המקדש, מסבירים לנו, מלמדים אותנו הכל שם, הכל דרך השיח שיש לבורא עולם עם איש שיחו, עם משיחו. איתו יש לו את השיח, איתו הוא משוחח, וגם לנו הוא פונה שם בעשרות פעמים, בן אדם, תעשה ככה, בן אדם צריך לעשות ככה. אפילו שזה גם קשור אליו, לאיש שיח שלו, למשיח שלו. גם אלינו הכל קשור שם, תבדקו את זה ותראו
כמה חוקים, כמה תקנות, כמה דברים שלא עושים בכלל בארץ. הכל הפוך, הכל עקום, הכל מעוות. יש לנו את ספר הושע. הושע א' מתחיל בפשע הכי גדול שעשו פה החילונים בארץ ישראל תחת בחסות הרבנות. ואם לא נתקן את זה, אוי לנו. ויש שם את כל המלווים בריבית, ויש שם את כל האלה שהם אנשים נקראים שישנים בלילה על הכרית, חושבים את מי ידפוק בבוקר. הנוכלים והאנשי ההונאה והמרמה וגזל. כל זה דברים בעייתיים. אנשים באים לבית הכנסת, עולים לתורה, כל הידיים שלהם קעקועים, כל היד, לכל אורכה קעקועים, והוא מניף ספר תורה. איך רב יכול לדרוש ממנו כסף ועוד לתת לו בכלל לעשות את הדבר הזה? כהן בא קרח, עם מכונה, עם סכין, יש כאלה. אנשים באים לבית הכנסת, קצוצי פאה. עד לפה הם מסופרים. אין להם בכלל המשך, זהו. כבר נגמר השיר שלהם. הם לא יחיו. מה זאת אומרת? מה זה הפרטיה הזאת? כל אחד פה יהודי לפי דעתי. ממש ככה. אז לכן, כאילו, אם הגאולה היא באה, ויש בטרם עת, ויש ביתה אחישנה. אם היא באה בטרם עת, אנחנו נגאלים לפני 3.5 שנים שהתחיל הכל. אם היינו מאזינים ולומדים ובקיאים, ולפחות מאזינים למי שסביבנו, כי הרבה אנשים פה גם מדברים על נביאים. הרבה אנשים ביוטיובים מדברים פה על נביאים, ויש כאלה שמסבירים יפה. אף אחד לא עושה שום דבר. אז הטענה הזאת היא שזה פעם היה, וזה עבר, וזה גנוז, ולך ליודע הספר, הוא יגיד לך גנוז, לא, אל תיתן, אל תיגע, מה, אל תיגע, זה אסור, זה אסור. נו באמת, מה זה המשחק מילים הזה? אם לא נדע, איך נדע? אם לא ניגע, איך נדע? אם לא נתבונן, איך נאזין? צריך להאזין לבורא עולם, מה הוא רוצה להגיד לנו באחרית הימים? הוא יסביר לנו הכל, הוא מלמד אותנו הכל. מלמד אותנו פרטי פרטים הכל למדע מדויק. תאריכים, שמות, שם המשיח, שם הוריו, שם ילדיו. כמה שנים הוא קורא לנו לבוא, כמה שנים מאז שהוא התחיל לעבוד. הכל מתואר בשנים, בשנה העשירית, בשנה השמינית, בשנה ה-12. מה זה סתם דברים, שטויות שכותבים שם? מה זה המצאות? מה זלזול לזה בדברים האלה? כאילו מה, באמת הטמטום גובר? כאילו עד כמה הטמטום גובר שם בכל הסגנון של השיח הזה שקורה פה בארץ? זה טמטום. זה ממש טמטום, לא להאזין לבורא עולם, זה טמטום. גם תרצו או לא תרצו כולכם, ככה כתוב לנו בתורה, נרצה או לא נרצה. כל התחי תפל, כל העבודות אלילים, כל הבעל, כל העשירה, יימחק, זה יימחק. האנשים שממשיכים להחזיק את זה, יימחקו עם זה ביחד. ואלה שמינו אותם פה להיות עלינו נביאים ומלאכים, והם עושים את ההפך ממה שהם צריכים לעשות, הם גם ינזקו. ואף אחד פה לא צריך להינזק בכלל, כולם פה צריכים להיגאל ברחמים ובשמחה ובשירים. מה זה פה? יושבים פה נאמר רבנים או מישהו, כל מיני אנשים חשובים. הם אומרים, בוודאות, יש משיח בישראל, ואנחנו רק מחכים לדעת איפה הוא. אז איך אין סביבכם מקהלה טופים ומצלתיים וכינורות וגיטרות וברסלב כזה? איך אין את דבר כזה? מה? סתם נגיד, יש משיח, אני אבוא ואני אגיד, יבוא אדם הגיוני ויגיד, יש משיח, או שהוא משיח ואין סביבו להקת מכונות. משיח חייב לשכנע שהוא המשיח. זה לא מישהו שיבוא ויגיד, אני המשיח. אלוהים אמר לי, אלוהים דיבר איתי, אני יודע, אני מבין, הוא אומר, זה אומר. הוא צריך ללמד את המלמד. הוא יעמוד, כל אחד יעמוד לידו ויקשיב לו ויגיד, וואלה, הנה, דברי טעם, דברי אמת, אי אפשר להתכחש לזה, אי אפשר להתעלם מזה. זה לא משהו שהאפיקורסים יבואו, יגידו, פה, אנחנו קוראים להם אפיקורסים, אנשים האלה לא אפיקורסים, הם חכמים, הם מבינים. הם אנשים שמבינים עניין מתוך דבר, הם יודעים מה זה רפורמה, מה זה עיוות האמת, מה זה הצביעות, אז הם מגדירים את עצמם ככה. אנחנו מגדירים אותם ככה. אז כל המחלוקות שיש פה בארץ גם יפרטרו והכל ייפטר. אנחנו נכנסנו לתהליך מאוד עמוק של מלחמה מאוד קשה, שזה מלחמת קץ הימים, אחרית הימים, משפט הגויים. מזמינים את כולם לירושלים, הגיע לפה שנה שעברה בתאריך המדויק שכתוב גוג, נשיא משך, תבל, ביידן, עם הביידה שלו, עם כל המכלולים ועם כל הפוזות שלהם,
באו לכסות הארץ כשואה. מאז התחילה המהפכה של כל הכנופיה הסוציאליסטית והקומוניסטית ביחד. אלה שמבקשים להשמיד את אלוהים ואת היהודים, כל הדורות. הם מחוברים לאינטרנציונל הסוציאליסטי. הם חושבים שהם יגברו. הם גוברים בינתיים, כן, נכון, הם חזקים, אבל אלוהים יגבור עליהם, הכל מפורט שם. מלכות אדום ומלכות כל הרשע והקשע והפשע. הכל ייגמר ויסתיים בקרוב, אמן. עכשיו אנחנו נכנסנו למשהו כמו שנקרא מלכות מדי הרשעה. ובאו מצפון הרבה רעים לפה. כל הכתוב יאמר.